אבא שלי עומד להשתחרר היום אחרי כמעט 10 שנים שהוא בכלא. ספרנו שעות, ספרנו ימים, ספרנו שבועות ביחד, בטלפון. אני מחכה שהוא יצא מהדלת. אני לא מאמינה, אני באמת סוגרת מעגל. אני בלחץ. הנהלו אותי גם חודשיים איתו, שנתיים, שלוש. הכל בסדר. עם השנים בטח יצא לכם להיפגש, הוא גם הגיע המון הביתה, ובכל זאת יש עדיין זמן עבוד להשלים. עשית כזה רשימה של דברים שחייבים לעשות עם אבא עכשיו? קודם כל בא לי סתם לצעוק אבא בבית, לקרוא לו אבא, וזהו, שלא יהיה לי מה להגיד לו. כן, ברור, סתם שיגיד לי לילה טוב, והוא לא ילך לכלא, לאכול ארוחות בוקר ביחד, ארוחת צהריים, לראות כדורגל, שייתן לי עצות כל הזמן. הנה אמא, ביי. עברנו את זה. ואי אפשרי. עשית את זה. את הבלתי אפשרי עשינו אפשרי פשוט. הרדנו. היינו הישרדות אמיתית. לפעמים היה מאוד קשה לקרוא דברים שאנשים כותבים, אבל אנג'ל תמיד אמרה לי, אמא, אל תתייחסי. תמיד יש משהו להגיד, אנשים אף פעם לא יודעים את האמת. אני אחות הכי גדולה. אשכרה, את גידלת את כולם. מה? אני גידלתי אותו. אתה לא נותן לי פעם לחבק אותך, איזה אח, הוא לא אוהב אותי אח הזה. מה, יש לך את זה? לא מאמין שזה נגמר, חשבתי שזה לתמיד, אמרנו שאותנו לא יצליחו להחליט, זה קשה לך. אין, לא תחשוב. עשיתי טעות, שילמתי עליה ביוקר, מתחרט בגדול, אין מילים. אני יוצא בזמן גאולה בעזרת השם, שיהיה גאולה לכל עם ישראל. לשמור על משפחתיות. משפחה זה הדבר הכי יקר בעולם. כל אחד שיזכור שהמשפחה זה הדבר הכי יקר בעולם. איך תשלימו את הזמן האבוד ביחד? אנג'ל התגייסה לצו. כמה שיותר להיות ביחד. כמה שיותר להיות ביחד. ביחד זה... בן אדם לא מבין מה זה חופש עד שלא לוקחים לו אותו. מה אתה חושב על הבת המדהימה שלך שעשתה קמפיינים ורצה לנשיא ובעצם כל כך התעקשה שהיום הזה יגיע? אבא שלי הוא הבן אדם שמגיע לו החנינה הזאת. שירו לו עוד שנתיים שלמות לשבת בכלא. אתה יכול לעזור לי להקדים ולגרום ממשפחה שלי שמחה עצומה. הוא מתחרט, והוא חושב יום יום איך להפוך את החיים שלנו, הילדים שלו, לחיים הרבה יותר טובים. חירות זה הדבר הכי יקר בעולם. ומשפחה, אין כמוה בעולם. מלאך אמיתי, מלאך של אבא. מה הרגע, אני אגע רגע במשהו קצת יותר כואב לנוכח כל ההתרגשות, מה הרגע שאתה הכי מצטער שלא היית בו, מהלך השנים האלה? כל הלידה של האדם, שלא הייתי שם, בת מצווה של אנג'ל. לא הייתי שם. אתה רואה, אתה יודע, מקרים בטלוויזיה שקצת דומים, משפחות של סלבס וזה, זה משהו שאתה חושב אולי שצריך לשנות מבחינת חקיקה, בהתייחסות לעבירות כאלה? תראי, בן אדם שעבר עבירות מס, זה לא דומה, לא דומה לבן אדם שרצח. למרות שאסור לה... כל החוק שקיים בעולם צריך לעמוד בו. אבל אם אפשר להקל, או שלשנות את החוקים קצת, היום בכלל אנשים אין להם איך לשלם למכולת. אז בשביל זה יש מדינה, אני מקווה שהם יעשו משהו טוב בשביל זה. בעזרת השם. טוב, יאללה, תהנו לכם ביחד. איזה כיף.